גיבור, כתבה ריקי זקן. אתמול נפלת, בקושי קמת, מצאת פצע מדמם. בכית בכאב, טיפלת בפצע מכל הלב. ישבת בביתך עם פצע פתוח, רק רצית להיות לבד ובטוח. שיעבור ולא יחזור, ותראה אותך, איזה גיבור. קמת בעצמך, הדלקת את האור. איבדת כיצד הפצע מגליד כל יום עוד קצת. ומה שנשארת זו רק צלקת קטנה מתבהרת. ואתה גאה בה.